מה זה קריירה? מה זה קריירה? מה זה הדבר הזה? קריירה. יש איזה קומץ של 20, 30, 40 איש שהם נקראים התקשורת, שהם מקבלים הוראה, דם, צהוב, צריך למכור עיתונים. ברגעים מסוימים, כן, זה פוגע. כי את מתבלבלת. את חושבת שזה האנשים ששרת להם. אבל זה לא. או שזה לא האנשים ששרתי להם. אני מאוד מקווה שלא שרתי לאנשים האלו. אני קיבלתי בשבועיים האלו, עם כל הכתבה הזאת, כל כך הרבה אהבה, שאני הולכת לשלוח זר פרחים לכתבים האלו ולהגיד להם תודה רבה. עד מתי באמת? עד מתי באמת נמשיך לברוח אל משחקים כל כך מטופשים של כוח? כי מותר לך, כי מותר לנו גם לראות לפעמים כשמשהו נפלא למשל עולה ובא מבפנים. מה לספר לך? אושר, אושר יש עכשיו עד שיעלה. אני כבר לא צריכה להוכיח לאף אחד שום דבר. אני לא באודישן. אני רוצה עכשיו לתת לעצמי בתור אומן את הפריבילגיה שאני יכולה לחפש, שאני יכולה לא לדעת. אני לא רוצה ללכת על בטוח. זה לא מעניין אותי. זה משעמם. הבטוח הזה זה משעמם. אני רוב התמונות שהמעריצים תמיד מביאים לי, אני רואה את הידיים שלי ככה, מאוד פתוחות. זה איזה מין רצון לחבק, אבל נראה לי שבן אדם שהוא ככה אפשר גם לראות בו נורא מהר. כאילו, אפשר ואני בתקופה שאני, כנראה אני נורא רוצה לחבק את עצמי אל חיקי, קודם כל, לפני שאני הולכת לחבק שוב אחרים. וזה בעצם רמזים. זה אלבום שהחיפוש היה ללכת למאוד אינטימי, ואני מודה שזה היה מאוד קשה לי. אני קושרת לעצמי את הראש, את הגוף, את הידיים, אפילו פה, עד שכאילו זה נלחם, כי הרגש רוצה לבוא ולפרוץ ולזעזע ולנענע את הגרון, וכל הזמן זה לעשות עד שזה בא ממקום מאוד מפויס, מאוד מאוד מפויס. ופתאום המקום שהכי רציתי להגיע אליו זה דווקא למקום המאוד מאוד הגרעין הקטן, כי אתה צריך למות בשביל להיוולד מחדש. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כי
כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. עכשיו השינוי הוא בפתח מכל בחינה. מתוך זה שעברתי את הדברים, רגשית את הסוף ונתתי לעצמי כן להרגיש את הכל, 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 הכל. ומתוך זה אני מרגישה איך ש... לאט לאט אני פתאום קמה ואני כמו איזה ילד ככה פותחת את העיניים ומוציאה את הראש חזקה. חזקה הרבה יותר, חזקה מאוד. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. אני מרגישה שאני בתקופה הכי יפה שלי, הכי יפה מזה הרבה מאוד שנים. כאילו יצאתי כרגע מבית צבי, ואני רוצה לחיות, לחיות את כל החיים, מפה עד לשם, את הכל, לשתות. זה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם. זה יבוא, אתה הרי יודע, לא הכל יטלטל אותם, לא הכל יקה, ומה שיפתח לנו מחכה. תפתח חלון, נשמע תפיל.